הרגילו, אמרו לי להגיד הרגילו לא ירושלים, אז אני אשתבח שמו, הרגילו ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המתוק והקדוש שנמצא כאן הערב בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כמה כיף לראות פה אנשים שהשתבח שמו לעד, הרבה הרבה זמן לא ראיתי אותם. באמת השתבח שמו לעד, כמה כיף להיות פה שבת אחים גם יחד. בשיעור שככה שאלתי, הכנתי שני שיעורים, ושאלתי בכניסה את אבירן ככה, מה אבירן מעדיף, איזה שיעור? ומה שבאמת הלב שלי ככה רצה, כל הזמן שאני רוצה זה משהו, אני גם מהמזמין, יש פה גם מזמין שהזמין שיעור בית שמש, לעילוי נשמת הסבתא שלו, שבאמת היה שיעור, השתבח שמו לעד, עלה אני חושב במוצאי שבת קודש, לעילוי נשמת, אם אני לא טועה, הסבתא ש... דניס הסבתא, נכון? אם אני לא טועה, דניס בת מסעודה, השתבח שמו לעד, ככה עשינו שיעור בבא, וגם היום פה ערב, אני ככה, אמרתי לאבירן, יש לי שתי שיעורים, מה אתה מתי שני שיעורים? אמר לי את השיעור הזה, ואני, הלב שלי באמת היה לעשות את השיעור הזה. איזה שיעור מתוק, אני בגלל שאני יודע שפה כולכם אברכים, תלמידי חכמים, השתבח שמו, כולם פה בני תורה, כולם פה צדיקים וצדיקות, השתבח שמו לעד, אני רוצה את השיעור הזה לא רק לדרוש, אלא ללמוד אתכם ביחד, בסדר? שתפו איתי פעולה, אם לא, אני מחליף את השיעור, אני מחליף את השם של השיעור, אני מחליף את הנושא. אז ככה, תנו לי ככה לראות שבאמת אתם משתפים פעולה, חושבים איתי ביחד, כי שואלים לשמיים מה שואל הקדוש ברוך הוא אותנו, לא מעט שאלות, ואחד השאלות ששואל אותנו, קבעת עתים לתורה, השתבח שמו, קבענו בנו. מה עוד השאלה? פלפלת בחוכמה? אני מפלפל בה. נעשה פלפולים. הוצאת דבר מתוך דבר? היום נוציא דבר מתוך דבר, מתוך דבר, מתוך הכי דבר. נגיע לשיעור מתוק, השתבח שמו לעד. הר חומה, הר גילו. תראה מה זה, אמרתי הר חומה, הוא קיבל את כיף. טוב. הוא אומר לי, הרב, אל תגיד ירושלים, הר גילו, הר גילו. שחר אומר את הגמרא הקדושה, יום הלמדי בית, תנו רבנן. אני ועשיר רשע באין לדין. ככה אומר את הגמרא. לעני אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? שלושה באים לדין של הקדוש ברוך הוא. אין יותר מדי, נבין את זה אולי היום. אין יוצאים מן הכלל פה בדבר הזה. כמה סוגים יש? עשיר, עני ורשע. אחרים לא באים לדין. כל היתר עוברים את הדין חלק. יש פה שאלה שצריך לשאול אותה. הם באים לדין ואחרים לא באים לדין, לא? אם הוא צדיק, איזה דין יש לו? ראית פעם אדם שלא עבר עבירה בעלי בית משפט? אין דברים כאלה. שלושה באים לדין. אני עשיר רשע. אומרים לו, אומרת הגמרא, מפני מה לא עסקת בתורה? לשלושתם שואלים אותם את השאלה, למה לא עסקת בתורה? למה לא עסקת בתורה? לזה אתה בדין, כן? לא עסקת בתורה. אם אומר, אני הייתי וטרוד במזונותיי הייתי. אני הייתי, מה זה טרוד במזונות שלי? נפלתי בעסק. העסק לא הולך, חובות, שם מיליון, שם 2 מיליון, משכנתות חוזרות, אתה לא, אל תשאל, הייתי עני ומרוד ועסוק מאוד, והייתי טרוד בכלל להביא מזון הביתה. ידוע שאחד הטרדות של האדם זה המזונות של האדם, קשה זיווגו של האדם כקריאת ים סוף. המזונות, להביא מזון הביתה זה לא פשוט. אנחנו עברנו עכשיו את הקורונה הזו, אני אומר לכם, מי שלא למד את הבית ספר של הקורונה לא למד כלום בחיים. מה שהקדוש ברוך הוא עשה בשנה הזו בית ספר לכולם, הוא לא למד כלום. ואם אתם חושבים שזה עבר ונגמר, אתם טועים. אם אתם חושבים שמה שהיה בשנה האחרונה זה היה הגרוע ביותר מה שראינו, אתם טועים. גם אני טועים, אני חושב כמוכם. או שאתם חושבים ככה בכלל. זה רק היה פרומו למה שהולך להיות. מה אתה חושב? אני הייתי אצל גדולי הרבנים, מילה מדבב צדיקים, ואני לא מדומיין, אני ההפך, אני כל מי שמדומיין, אני כותל אותו. ואמרו לי, רבי רונן, מה שהיה בשנה האחרונה זה היה הקדמה לספר. זה היה רק ההתחלה. אתה עוד לא יודע מה מחכה כאן. זה היה פרומו. זה היה, לפני שרואים סרט, רואים טריילר. זה היה טרי, אפילו לא עלה. חכה.
ואומרת הגמרא שאחד הדברים הקשים ביותר זה מזונותיו של האדם. אם השנה הזו לא למדנו מה הערך של מחיה ומזון, אוי ואבוי לנו. שתדעו לכם, הרגילו, אם לא למדנו השנה מה זה מחיה ומזון, ערך שלו, לא, אוי ואבוי. כל השנה הזו למדת לנו מה זה ערך של מחיה ומזון. אנחנו חלקים כל שבת, כל חג מחלקים סלי מזון. שתבח שמושבים פה אנשים שאחראים לזה. והכמות של מי שצריך סלי מזון קפצה ב-20, כפול 20. לא יותר 20, כפול 20. אנשים שבחיים לא האמנת, אבירן, שצריכים, שאנשים שהיה להם לתת, הם באו לקחת. אנשים שאמרו, יש עוד שמן ועוד אולי עוד קילו סוכר, אתה לא מאמין. הקדוש ברוך הוא בשנה הזו נתן לכולם שיעור לחיים. או שאתה לומד אותו, או שאתה הפסדת את השיעור הזה. אנשים עכשיו לפתח המסעדות, הולכים, בזבזים עוד פעם, אחר כך בוכים אין לי ואין לי ואין לי. הולכים עוד פעם, משתגעים, נוסעים, טיולים, אחר כך בוכים. הקדוש ברוך הוא עשה לנו פה שיעור תורה. אם לא נלמד אותו, חלנו אותה. זה ללמוד את השיעור של השנה האחרונה. ואומרת הגמרא, אם יבוא אני לשמיים, יגיד, תרוד, הייתי במזונות, הייתי תרוד, היה לי חובות, היה לי משכנתות, היה לי זה, היה לי בלגן. הוצאה לפועל, הוצלאפ, אני לא יכולתי ללמוד תורה בורא עולם. אבא, אני לא יכול, אני לא משקר לך. אין שקר בעולם למעלה. עולם של אמת. מה היית תרוד? היה לי חובות. היית תרוד, זה תרוד, כן. הוצאה לפועל, זה תרוד. חובות, אנשים, נושים, טלפונים. אבא, אני לא משקר לך, אומר לך את האמת, אתה יודע, אני הגעתי למצב למטה שלא היה לי גם בעבודה, לא לקחו אותי לעבודה, אני קבלן בניין, אין לי עבודה. אין, אף אחד לא רוצה אותי בתור שיפוצניק, הלכתי להיות כבר פועל, גם פועל לא היה עבודה. אומרת הגמרא, אומרים לו לאחד כזה, כלום, אני היית יותר מילל, כלום, אני היית, אומר רשי, מה זה כלום? היית מה, אתה רוצה להגיד שכל מה שאתה עכשיו ספר לי, היית יותר גרוע מילל הזקן? אתה היית יותר גרוע מהילל הזקן, אתה חושב אתה? ממשיכה הגמרא ומספרת ואומרת, אמרו עליו על הילל הזקן. אמרו עליו. מי אמרו? כולם מעידים על הילל הזקן. ומעיד עליו הקדוש ברוך הוא, שבכל יום ויום היה עושה, הוא מסתכר בחצי דינר. הילל הזקן היה כל יום יוצא להביא פרנסה הביתה. והפרנסה שלו הייתה חצי דינר. תחשבו, המטבע היה מסתכר בחצי מטבע. יעני, 5 שקל. אומרת הגמרא, חציו היה נותן לשומר בית המדרש. 5 שקל, 2.5 פה בכניסה לבית כנסת. עומד שומר, כך 2.5 שקל. וחציו לפרנסתו, לפרנסת אנשי ביתו, 2.5 שקל, שם לאשתו על השולחן, בזה תקני מחיה ומזון. קני שמן לאור, קני נרות, קני לחם, מלח, כל מה שצריך. פעם אחת לא מצא להסתכר. את, אומרים המפרשים, מה זה פעם אחת לא מצא להסתכר? הוא היה כל יום רוצה ללכת לעבודה, אבל פעם אחת לא מצא להסתכר. לא שהוא לא רצה להסתכר, לא שהוא לא ניסה, הוא לא מצא, לא הייתה עבודה. אומרת הגמרא ובאותו פעם, ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. באותו יום בבוקר לא הלך לעבוד. בצהריים, בערב, הוא בא ללמוד. ושהוא נכנס ללמוד, שומר בית המדרש, אומר לו, שקלים. אומר לו, איפה, לא עבדתי היום. ואני, שכרו, הייתי אחד שמקבל שכרו ביומו. והיום לא קיבלת שכר שלי, אין לי. אז אין לי את 2.5 שקל. אומרת הגמרא, ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. אמר, אין לך 2.5 שקל, אתה לא נכנס. אין לך כסף? אתה לא נכנס. לא עבדת היום? פרזית, חרדי. לא עבדת, אתה לא נכנס. אומרת הגמרא וממשיכה ואומרת, עלה ונתלה וישב על פי ערובה כדי שישמע דברי אלוהים חיים. מפי שמעיה ואבטליון. הוא לא ויתר. הוא עלה למעלה, עלה לגג של הארץ, תחשבו גג שלכם פה,
עולה, מטפס, כמו ספיידרמן. עולה, מטפס, רואה חוק של ארובה, שם את האוזן ומתחיל לשמוע את התורה שדיברו הזוג, שמעיה ואבטליון. אמרו, אותו היום, ערב שבת היה, ותקופת טבת הייתה. תקופת טבת, אנחנו יודעים, זה תקופת חורף קשה, זה שלג. וירד עליו שלג מן השמיים, וכשעלה עמוד השחר אמר לו, שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, בכל יום הבית מאיר, כל יום יש אור בבית המדרש. איך שעולה השמש? אנחנו יודעים, יש אור בבית המדרש. מה, מה, בחושך. למה זה חושך? אומרת הגמרא. והיום אפל, שם היום מעוננו? מה, אנחנו, מה, ככה היום הזה השתנה כזה? מזג האוויר השתנה? הציצו עיניהם וראו דמות אדם בערובה. עלו, מצאו עליו רום שלוש עמות שלג. שלוש עמות שלג, שלוש עמות. זה שכבה של 24, אתה יודע, זה שכבה, שכבה של שלג. ומצאו, שמצאו אותו, ככה אומרת הגמרא, לקחו אותו, פירקו את השלג ממנו, ורחצו אותו, והרחיצו, וסיכו, ויושבו כנגד המדורה, ערב שבת. הדליקו מדורה. למה? היה גמור. כולו כפו. כפו. בשר כפו. אז צריך מה לעשות? חמם אותו. הדליקו מדורה, ערב שבת, אווירן. ערב שבת מדליקים מדורה. אמרו, ראוי זה לחלל עליו את השבת. ראוי ליל הזקן שנחלל עליו את השבת. אני כרגע עוצר, אנחנו רגע, כרגע, אנחנו רגע שנייה אחת, ניתקע שנייה אחת איתכם ביחד, על העני. אורי, ארי, אהוב שלי, יש פה אדם עני. אנחנו יודעים שהתורה היא קיצונית, לא יעזור, לאלה שלא אוהבים קיצוני, אתם קיצוני מדי. איזה קיצוני הוא? אבל שהיא מזמינה מלון בדובאי, היא קיצונית. היא חייבת פנטאוז, היא מרפסת לאיזה דובי בדובאי. אתה מבין? היא חייבת קיצונית. והיא שולחת לאכול בשר, היא לא תלך על $100, היא תלך על הטמבל הזה. עם המלח גס, $1,000. סטקון, איך זה נקרא? תומוק. השם ישנה, תומוק, עם טיל. לא משנה. קיצוני! הגמרא מעיבה תמיד מביאה קיצוניות. תמיד הגמרא הולך איתך עד הסוף. אני אל תלך... אני שלמדתי את זה, למדתי את זה כמה פעמים, עם כמה אנשים, שונים. אחד שהוא רחוק, אחד שהוא מתקרב, אחד שהוא חרדי, אחד שהוא רב. למדתי את זה עם כמה אנשים. ואני שואל אתכם שאלה. בואו שנייה אחד נחזור אחורה ותראו איך אנחנו נציל דבר מתוך דבר. איזה גמרא מתוקה זה. אחד הגמרות המתוקות שיש בתורה שלנו. אני ועשיר רשע באים לדין. הסברנו מי בא לדין. לעני אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? שואלים אותו, לא עסקת בתורה. זה חובה לעסוק בו, למה לא עסקת בה? אם הוא אומר, אם הוא מתחיל לדבר על העניות שלו, הוא אומר, אני הייתי תרום זולתיים. מה אומרים לו? היית בכלל הלל הזה, אתה יודע מה זה הלל? בוא נספר לך מי זה הלל. כאילו, אתה כלום לידו. כאילו, כל מה שתגיד שעברת, אתה כאילו, אתה שום דבר לידו. מה זה שום דבר? בוא נתחיל להבין מה זה שום דבר. עכשיו אני רוצה שתתחילו להסביר לי, אתם, למה ככה התייחסו לי אל הזקן? אל הזקן הקדוש? קודש קודשים. ידוע, המדרש אומר, הגמרא מביאה במקום אחר, שרצו לבחון את הענווה של הלל. כמה ענב וסבלנו. אחד הדברים שאומר הפלא יועץ, מביא את זה גם אורחות צדיקים, מביא את זה המסילת ישרים, מביא את זה רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, אומר אחד הדברים, תדע תמיד אבירן, תמיד, אחד הדברים שאתה יכול לגלות ענווה על בן אדם, כמה סבלנות יש לו. זכור את זה. אתה רוצה לדעת, ארי, כמה ענווה יש בך, בדוק כמה אני סבלן כלפי הציבור. קח את זה כל החיים. קח את זה, תגיד לעצמך, בואי נה, אני תמיד נותן לאדם הזה V, או שאני שם עליו X. עכשיו הוא הרגיז אותי, אני שם עליו X. הוא עכשיו נפל, אני פסלתי אותו, X. דע לך, דע לך. יש לך גאווה, אומרת הגמרא. למה? תראה, אבא שלי מנהל בית ספר מבואות ים מכמורת. עוד מעט 40 שנה. הוא אומר, כאב לי לתת לאנשים X. אז תמיד אצלם כזה חצי X עם V. או שבי והסברתי. הוא אומר, כאב לי, אני לא אוהב שנכשלים אצלי. אמרתי לו, אבא, דע לך, אני מת עליך. למה? תראה. כשאדם נופל, אז מי ששם עליו X, מפיל אותו עוד פעם. למה? שימו לב, שימו לב. איך אני רושם X? תעשה לי אתה. איך אתה עושה X עם העת? שמת לב את עושה? נפלתי, ונפלתי פעם שנייה. איך עושים V?
נפלתי, אבל קמתי. ראית? ראית חוסן בי? נפלתי, אבל קמתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא כועס לך שאתה נופל. אני לא כועס שאתה נופל, אביר. אם אתה נופל, אני מבין אותך. רק מה אני כעס עליך אם עוד פעם תיפול מהנפילה? אני אחרי נפילה רוצה שתקום, אתה אבי. ואם בא לך אדם נפול ואתה עושה עליו X, אתה גאפתן. אתה תרים אותו, תהפוך אותו מ-X ל-V, תרים אותו. אתה רואה בנהיגה מונעת, אתה בא, הוא אומר לך, אני לא עונה לך לשאלה. טוב, תגיד לי, זה אוזן עם בולבל. מצידי תיחשל, תגיע פעם שלישית, ימח שמך. אני אגיד לך, שמי, אני אגיד לך, מה אתה, זה היטלר היה, רחמן ממך, מה? אני אומר לך, אני יודע את התשובה, זה אוזן, זה דומה. הוא אומר, זה דומה, אבל זה לא זה. הוא מחכה שלך איקס. אמר הקדוש ברוך הוא גבדן, אין לך טיפה סבלנות, אין לך טיפה ענווה. ענווה שווה סבלנות. למה? אדם שיודע לסבול את עול הציבור הוא ענוותן. אתה רוצה את ענוותן? תרים. אומרת הגמרא, הלל הזקן. הלל הזקן, זה היה קודש קודשים. תבינו, הלל הזקן בחנו אותו בענה. כולם יודעים את הגמרא הזאת. נכנס למקווה, התפשט לפני ערב שבת, הוריד את כל בגדיו, קרא לו מישהו הלל, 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 מהר התלבש, יצא עליו. אמר לו, כן, ערוף שלי, מה? שום דבר, שום דבר, כלום. תחזור, תחזור לטבול, תחזור, הלל, תחזור. לא, בני, וזה, עכשיו, אתה יודע, יש אנשים, אתה לא קורא לו הרב, אתה מת. אתה לא תגיד לו, הרב הגאון! אתה מהר גילו, אתה מתגלגל, עד גושי ציון, לא משנה. מה זה קרה לו הלל בשמו? מה, בני, אוהב אותו, מחבק אותו. לא, כלום הלל, תחזור, תחזור. חזר למקווה, מוריד את המחשב, זה לא כמוני, כמוך, מוריד חולצה של נייק שוקס. אני יודע, just do it. לא, זה, אני יודע מה שם, נאוטיקה, מה זה, לא. זה אצל הלל, זה להוריד ולהוריד, וגופייה, ובגד תחתון, וטלית, ועוד טלית, ואת השמלה, ההוא קלט שסיום התפשט, הלל! הלל! הללי! בוא! ההוא שמע, הלל יצא עוד פעם, עוד פעם להתלבש. עכשיו, זה לא כמונו מתלבשים מהאני איחר, אתה עשה עם איזה מחז קצר של אנדר ארמוד, לא, יצא, התלבש, התעדר למענו. כמה, יצא, כן, בני, מה הוא בי? כלום, תחזור, אומר לו, כלום, יאללה, אתה מרדליק אותי, הלל, תחזור. לא, בני, אהובי, תחזור, אומר לו שום. פעם שלישית, הלל! הלל, בוא רגע, הלל, בוא. יצא, אמר לו, מה בני? אמר לו, שמע, הלל, בגללך הפסדתי 400 דינרים. הפסדתי 400 מטבעות של זהב. נראית הגמרא, אמר לו, תדע לך, למה הפסדת? אמר, אני התערבתי עם אנשים פה, שיהיה לי קל להצבן אותך. אמרו לי, אותך אי אפשר להוציא משלוות הנפש שלך, אני אמרתי, תנו לי, מה הכי אוהב? מקווה? תורה? אני מוציא אותו מהשלווה. אמרו לי, בוא נתערב איתך על מה שאתה רוצה. היה לי סכום של 400, אפשר, אמר ראוי אתה ומוטב, שהיית מפסיד 400 ועוד 400, ולא היית מוציא אותי מדעתי. שכל התורה שזה בזכות הענווה שלי. זה היה הלל. ושמו סיטואציה, אומרת הגמרא, בכל יום ביום אמרו עליו, שהיה מסתכר בחצי מטבע. מה זה חצי מטבע? זה פועל. כי קצת שבעולם. זה חצי דינר, אומר רש"י פה. אומר, חציו היה נותן לבית המדרש. ופה אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אביר, אני יש מצווה בתורה. רבנו, יש מצווה בתורה לתת 10% מעשר. ובחנוני נע בזאת, אמר השם צבקות. אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, ועריקותי לכם ברכה עד בלידי, ככה כתוב. אומרים רבותינו, מעשר תעשר. מה זה מעשר תעשר? ש10% זה עין בינונית. בעל שם טוב אומר, פחות מזה זה עין רע. חומש, עין טובה. והנותן יותר מזה, אינו טובה באחר. יש לו לב טוב. טוב, אז תן 20, 25, 30, שליש, חצי. הלל היה נותן חצי מהפרנסה שלו. לשמוע דברי תורה. וחצי הביתה. אתה מבין? מפה? כמה אהבה תורה הייתה לו. לצערי אני אומר את זה אוויר, אני אוהב שאני אומר את זה לצערי. אני אומר לכם את זה לצערי, אני הייתי גם רחוק. אבל אני זוכר כך חונכתי בבית, ראינו אנשים עם מקבעת,
ראינו בני תורה, היינו מוציאים מה שיש נותנים להם. כמה רחוק היינו, כמה עבירות עשינו, כמה רחוקים היינו, כמה שטויות עשינו, כמה, היה לנו כבוד לתורה, ערך לתורה. אתה בא לכתיבת אות וזה, אתה נותן וזה. היום לצערי, אני אומר לכם, לצערי, אני אומר לכם, אין ערך לתורה. אין ערך לתורה. אני אומר לכם את זה לצערי, אני לא בלקטרג. אין ערך לתורה. אתה מביא, אדם קונה מזוזה, אומרים לו 280, מעודרת 320, אבל 15 סנטים, מזוזה הכי טובה. הגנב, הוא אומר לך. אבל אם זה דלת של פנדור או חמדיה, 3,800 שקל, כולל התקנה, לא, לא, זה לא גנבים. על חתיכת עץ, לא גנבים. לא. הנגר לא גנב, אבל הסופר סתם שהלך, טבל, כתב, גנב בן גנב. כל המשפחה שלו גנבים. אין ערך לתורה. אין ערך לתורה. קורא לזמר, לבוא לפייטן. פייטן, 5,000. 6,000. שעה מפייט, שעה מחרטט, 6,000. אין לי בעיה. מה רוצה מגיע לו, למה לא לבריאות? שלכל ישראל תהיה פרנסה. אבל משעה של פיוטים, לא יוצא הרבה בחיים. שמחה רגעית. קורא לזמר, 30,000. אל תלכי, אם תלכי. מה פתאום אם תלכי? שלא ייקח, השם ייקח אותך, אם תלכי. מה, איזה מיש, איזה שירים, ואני לא יכול בלעדייך, ובילמו, אין לי יום אביב, אין לי לילה, חזבת אותי, 30,000-40,000. מה למדת מזה? כלום. מה השתפרת מזה? כלום. כמה התקדשת מזה? כלום. מה לקחת מזה? מה לקחת אחרת? כלום. שילמת! אבל אתה מביא רב, אומר לך 1,000, 1,200, 1,500, 2,000, לא יודע מה. מצלמות וזה, תעתותי, 5,000, לא יודע, אני אומר, אתה אומר, מה, איזה גנב, אני זה, אני, איזה, מה זה, על מה, על מה. בן אדם הכין שיעור, יום יומיים ישב על שיעור תורה, שיעור 200 איש, 100 איש. עוד 10,000 ביוטיוב מתחזקים מזה. אנשים משיעור תורה מרימים את הנפש, קמים ממנו, מתעלים ממנו, מתחזקים ממנו. גם אם לא כל כך השתנו ממנו, שמעו שעה דברי תורה. אתה יודע מה זה בשמיים דבר תורה? מה זה אות מהתורה? זה לא, זה גנב. אבל איזה אחד שר לך שירים, עושה לך מעוולים, סלסולים, נהיה שרית הספרית, איזה סלסולים. בא לך עם בייביליסט, לא עם מיקרופון. מה זה, זה 30,000 צדיק. אותו שיר, אותה הופעה 40 שנה. וזה כל יום עומד על התורה, יושב עומד על התורה, משלם שכר לזה, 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 דלקים, מסור. יש לי איזה בחור, אמר לי, הלכתי להשכרה, באתי להשכרה, באתי מרחוק, רק הדלק עלה לי 100 שקל. והזמן, והתרחה, והתרגשתי, והכנתי, וישבתי, הוציא לי שטר של 50, הסתכלתי עליו, אמר לי, רגע, סליחה, נתן לי עוד 20, 70, אמר לי, שיהיה לך לבריאות. אין אהבת תורה. אין אהבת תורה. על תורה הוא לא רוצה לשלם. על דברים בטלים מוכן לשלם. על תורה, כמה מאות שקלים, יש לי חבר'ה באור יהודה, כל שבוע עושים שיעור תורה. כל אחד נותן כמה מאות שקלים, כל שבוע שיעור תורה. למה? לחסות את הוצאות של כל השיעורים. צלם, דלק של הצלם, כביש 6 של הצלם, מצלמות, עריכות, עורך, ההוא שבא, ההוא לייבר, הדלק שלי, הזה שווי, כמה הוציאות יש? רק עכשיו קיינו ציוד בכמה עשרות, אתה כמה בלי, מי אתה? לוקחים כמתאספים, אוהבים תורה. ואתה רואה מצד שני, אנשים הולכים למסעדה, יושבים חסטק אנטריקוט 180, והוא לא עושה חשבון וכינוח, יוצאים כולם 1,800-2,000 שקל, מבסוטים, נשקים את המלצר, מדליקים לו 200 על המצח, צדיק! אבל זה שבא לעשות שיעור תורה גנב. אין אהבת תורה. מפה אתה לומד מהילל דע לך מי אוהב תורה? מי שמשקיע בתורה. כמה משקיע? חציו. אין לי. אין לי, 5 שקל יש לי רבנו. אבל אני חצי אלך לשמוע תורה. חצי אני אתן לשמוע תורה. ככה אהבת תורה הייתה להילל. 2.5 שקל שיוכלו. 2.5 שקל שאני אוכל. תורה. איזה... אתה דמיינת פעם אהבת תורה כזאת? לא. אומרת הגמרא, משיכה הגמרא, ואומרת, פעם אחת לא מצא להסתכל.
ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. ואני יש לי פה שאלה, מה זה קשה לתורה? איזה שאלה יש לי? שמע, זו שאלה שחייבת לי שאל. 20 שנה אני בא לבית מדרש אצלך. 20 שנה אני משלם לך 2.5 שקל בכניסה. 20 שנה. פעם אחד לא שילמתי. מה, אתה זורק אותי? זו שאלה או לא? מה, אמיתי? עומד לך עכשיו גרביי בחוץ, אומר לך כניסה 2.5 שקל. בסדר? כן. אני 20 שנה משלם. פעם אחד לא שילמתי. אתה זורק אותי? מה, ככה מתנהגים בני תורה? אתמול שלח לי אלישע מלכה, אמר לי הרב, אתה חייב לראות. איינשטיין לקח לוח. על הלוח הוא כתב 1 כפול 1, 1. 1 כפול 9, 9. 2 כפול 9, 18. 3 כפול 9, 27. 4 כפול 9, 36. 5 כפול 9, 45. 6 כפול 9, 7 כפול 9, 8 כפול 9, 9 כפול 9, 81. ו-9 כפול 10, 91. כל התשובות בלוח היו נכונות של אלברט איינשטיין. להבדיל, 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 כל התלמידים ראו את התשובות, איך שראו 9 כפול 10, 91, צחקו. אלק, זה אלברט, זה איינשטיין, זה טמבל זה. אומר אלברט איינשטיין, נתתי להם את כל התשובות בלוח. מתוך 10 שאלות ו-10 כפולות, טעיתי רק בכפולה אחת ובספרה אחת. לא טעיתי בהרבה, טעיתי באחד, רק באחד. וראיתי איך כולם צוחקים עליי. אומר, ומכאן למדתי, ש-10 פעם תענה לכולם טוב, ו-10 פעם תדייק, ו-10 פעם תהיה גאון, פעם אחת תטעה באחד, יצחקו עליך, ידברו עליך. טבע האדם, תהיה מושלם. פעם אחת אמר את המילה לא בסדר בשיעור. או הבינו אותך לא נכון, פסלו, שומע אותו יותר. זהו, אני גמרתי איתו. זהו, הוא גמור אצלי. הוא אמר מילה שלא התאימה לי, אני פסול אצלי. זהו, זהו, זהו. הוא פסול אצלי. הוא פסול, זהו, פסול. הוא מחוק, אני מחקתי. אני לא רוצה רב כזה. בושה וחרפה. ואני לא מבין את זה. אולי תענה לי, אבירן. כל 20-30 שנה אני משלם 2.5 שקל מהן לי, החצי שלי, חצי, סול. אדם יושב בטקסס הולדם להבדיל, אין לו, האחרון שיש לו, עושה אול אין, נגמר, אין לי, נגמר, אול אין, אבירן, רואה קלף מנצח, הוא אומר, אם לא עכשיו, אין מתי. למה לא הכניסו השומר לבית המדרש? מי יודע לענות לי? מה אתם חושבים? שחר, מה אתה אומר, חיים שלי? אולי אתה תבלן לנו משהו מהתבליני שחר שלך, איזו תשובה כפרה עליך. שחריקו, מה אתה אומר? אורי, יש לך, מה, אוכל דבר כזה? גבי צדקה של פעם ושומרים של פעם, זה לא שומרים, זה לא, זה אנדרי, תו ירוק, יש, מחלים, לא מחלים, מחוסן, לא מחוסר. לא, זה לא איזה שומר, אומר לך, תרים ידיים, ידיים על הראש, ידיים על הכתפיים, לא, זה שומר בית המדרש. למה לא, יש תשובה, יש תשובה? ארגילו? איך יבוא את זה? אתה אומר, שמו את אביגדור ליברמן. או, יאיר לפיד. כן, מה אתה אומרים? שיעריך כמה התורה יקרה. או, אתה אומר שיעריך כמה התורה יקרה. מה אתה רוצה להגיד לי בתור שומר? שהוא לא ידע כמה הלל אוהב את התורה? זה מה שאתה אומר? כאילו, אם אני לא אכניס לו שיעריך את התורה? כאילו, עד אותו רגע הלל לא מעריך תורה? מה? שמה? שלא יהיה ביזוי, שלא יהיה ביזוי. יפה, תשובות יפות, יפה, תשובות יפות, מה עוד, מה עוד? אני אומר דבר כזה, פסלו אותו, אז אם זה היה בגץ, אני מבין, אבל שומר בית המדרש, אם זה היה בגץ, אני מבין, אבל שומר בית המדרש פסל אותו, אמר לו, אל תיכנס על פעם אחת, לא מבין. שאלה או לא? הלל גם, זה לא, עכשיו תחשוב, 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 הרב שלך נכנס, הרב שלך נכנס, עכשיו נכנס הרב שלך. כל יום נותן לך גם כך, שיהיה לבית המדרש, כך כל... יום אחד לא נכנס, אתה אומר לו, הרב, אל תכנס. זה אוכל. אוכל? אוכל? עכשיו, זה לא הרב שלך. קודש
הקודשים, הנה לדעת, זה מחיימת עם זה. הגמרא אומרת, הקטן שבהם מוראים, מחיימת עם, הקטן שבהם. האמורה הכי פשוט, הולך לקבר, חסר לו מניין, מקים מישהו, בוא תצטרף למניין, קדיש אחרון, טוב תשכב בחזרה. קטן שבהם. אילה לא תכניס אותו, זה קדוש. חיילים יקרים אהובים שלי אתם, השם יחזיר אתכם הביתה לשלום. קודש קודשים אתם. אין עליכם, אין עליכם, אני אוהב אתכם. יש לכם השגה להבין? זה לא שוב, זה לא שין ג' לא, זה לא, לא, זה לא כפרה עליך, זה שומר בית מדרש. זה לא. ארי, מה אתה אומר? הבחור שלי בית שמש, המזמין של יום, של יום חמישי, מה כפרה עליך? מה אתה אומר? למה? מה קרה פה? אומרת הגמרא, אומרים המפרשים, כמו שבגמרא שקראנו מקודם, שבחנו את הלל בסבלנותו, פה הייתה בחינה להלל באהבתו לקודש בריחו. אני עכשיו, ישו, ימח שמו, רבו, עשה לו ככה אחרי שסיים כפילת שמה, הוא חשב זה, הוא מנדה אותי. ישו נזרק מבית המדרש, כביכול. מה עשה ישו, אומר את הגמרא, יצא החוצה, לקח סלע, שם את הסלע מולו ואמר, מה אתה? אתה האלוקה שלי. הפך את הסלע לאלוקים. התחיל לעבוד עבודה זרה. הבחינה של אהבת השם, זה גם שלא נותנים לי להיכנס. זה גם שלא רוצים אותי. גם שדוחים אותי. מה שנפל ישו, זה דחו אותו להיכנס. עכשיו בוא נראה את הגאווה והענווה שלך. דחו אותך להיכנס. אתה לא בא יותר. הרב שלך כועס, לא יודע, לא יודע מה, לא תוכל להיכנס, לא יודע מה, אין לך כניסה, אין לך מקום עכשיו, אין לך מקום. יש פה כיסאות, בעלי כיסאות, אין לך פה כיסא. או שלא תוכל להיכנס, או שאין מקום להיכנס. מה אתה עושה? הולך, לא חוזר יותר? אתה ישו. אומרת הגמרא באותו יום, אמרו לשומר בית המדרש, תנסה אותו, כמה אהבת תורה יש בהלל. בוא נראה אותו כמה הוא נלחם להישאר ולשמוע. ואני שואל שאלה. אמרת לו, אל תיכנס. הוא היה צריך להתבזות, לא? להיפגע. אתה לא מכניס אותי, להתווכח. קבל באהבה. למה? אומר, הלל הזקן, התורה היא לא ש... אני אשמע את התורה הזאת. אבל תראו כמה גדולה הייתה בהלל. אם היה עומד בחלון פה בחוץ... מה היו אומרים לו? הלל, בוא כנס, נכון? נכון או לא? למה הלך לערובה? לא חשבנו על זה. למה הלל עולה לערובה? כי אם מישהו היה רואה אותו, מה היה אומר? בוא כנס, ואז הם שואלים אותו, למה אתה בחוץ? אין לי כסף. לא רצה לראות, לא רצה לראות, אני מסכן. והם אומרים לו, מי לא הכניס לך? השומר? היו מפרקים את השומר, מבזים אותו. לא. הלל אמר, אני תורה לא מפספס, ואם זה שביזה אותי ולא הכניס אותי, זה רק ניסיון מהשם. זה לא הוא אמר לי לא, זה השם אמר לי לא, כי השם מנסה אותי, ואני כדי לא לבייש אף אחד, אני עלה לערובה, נשמע תורה. עלה לשמוע תורה מערובה. אומרת הגמרא, על אחד כמו הלל, שנלחם, עלה, טיפס, לא ביזה את מי שכביכול ביזה אותו. לא הלך והתמסכן, אין לי. הלך ושמע תורה, למרות הכל לא פספס תורה, אומרת הגמרא לאף אחד מאיתנו, אם נבוא אל טרוני, הלך, שוב, תגיד, אבא, אני הייתי אני, הייתי מרוד, היה לי קושי פרנסה. לאף אחד מאיתנו לא היה את הניסיון של הלל. ולמה? גם שהתנסית ודחיתי אותך, ונגיד שהראיתי לך, אני לא רוצה אותך, מה עשה הלל? עלה לערובה, שם את האוזן, שמע תורה. ועל אחד כמו הלל ראוי שהתורה שלי, נחלל שבת בשבילו. אני את המשך הגמרא לא רוצה להקריא פה עכשיו, על העשיר ועל הרשע, כי זה על אותו קונספט. סירות נפש על הקדוש ברוך הוא. לא מבטרים. גם אם מפילים אותנו, קמים. אני מפה רוצה להמשיך את השיעור שלי, כדי שכל אחד ואחד פה ידע, שגם אם אתה עשיר, גם אם אתה עני, גם אם אתה נפלת לרשות, אף פעם, אל תוותר על התורה. אף פעם אל תוותר על התורה.
תחדש את עצמך, תקים את עצמך, תעלה את עצמך. אומרת הגמרא, הלל לא היה למטה, הלל עלה. למה עלה לערובה? כי ברגע שאני מזיז אותך, לא מרניס אותך, אני מפיל אותך. מה עשה הלל? עלה! הוא הפיל אותי, אמר לי, אל תקנה. אני עולה! אתם כולם בליל הסדר, מה עשיתם הקערה? מה עשיתם הקערה? הרמתם קערה, אבירן? הרמת את הקערה? אומר הצמח צדק, אומר, מתי שאני בליל סדר מרים קערה, אני שומע קול שופרות. אני לא יודע, אני אומר לכם את האמת, אני לא הצמח צדק, אבל אני לא שומע קול שופרות בליל הסדר. אומר הצמח צדק, אני שומע קול שופר. אומר הצמח צדק, למה? הוא אומר, יהודי שמרים את עצמו זה כמו שופר. קערה, איזה אותיות זה קערה רבנו? איזה אותיות זה קערה? קערה איזה אותיות? קוף עין רש. שאני מרים, אני עולה. תעלו עכשיו את האותיות. קוף תעלו אות, עין תעלו אות, רש תעלו אות, אי תעלו אות. איזה אותיות יוצאות? כן, איזה אותיות בא אחרי הקוף? אחרי הקוף, כפרה עליכם, לא עשיתם פה 12 שנות לימוד, כפרה עליכם, גילו. אחרי קוף איזה אות? רש. אחרי עין איזה אות? פי. אחרי רש איזה אות? שין. אחרי איזה אות? שופר. אומר שאני מגביה, אני מגביה קערן שומע שופר. שאדם מגביה את עצמו זה כמו שופר. אבל תגביה את עצמך. לא, הוא לא קרא לי, הם לא הכניסו אותי, הוא לא ענה לי, שכח אותי, הוא לא אוהב אותי יותר, רשמתי לו, לא קיבלתי תשובה, זהו, השם לא אוהב אותי, הבנתי את זה דרכו, אתה צריך אשפוז בכפייה, אתה צריך כדורים של סוסים, לישון לא לקום. איזה תמה, אתה משוגע. אתה משוגע. השם אוהב אותך. ההפך, נפל תקום. ילד, רק מילד תלמדו לקום. רק מילד. אני אומר, אחי דה הקדוש, כל החיים תלמד את החיים מילד קטן. שהוא גודל, תפסיק ללמוד ממנו. הוא מתחיל שטויות לעשות. שהוא ילד תלמד ממנו. ילד שהוא נופל, מה הוא עושה? זהו, נופלתי, אני לא קם יותר. ישר הוא קם. אתה אומר לצלך, בואי נה, מה זה משוגע? עכשיו יחליק על הראש, הוא קם. אבסור. עוד פעם הוא נופל, עוד פעם הוא קם. עוד פעם נופל, עוד פעם. לא מתייאש. אומר, אחי, אתה תלמד מילד. שילד מרוב שהוא קרוב לקדוש, תינוק, קרוב לקדוש, הוא בריאה חדשה. הוא קרוב לקודשה בריחו. הוא קרוב להשם יתברך. אז הוא אף פעם לא מתייאש. ילד יותר חכם מאיתנו. אביר, אני לא יודע, אתה זוכר, אנחנו ככה בערך, שחר, אנחנו ככה בערך באותו בני גיל. פעם היה קבריולט בלי גג. היה גג פתוח, נגמר. לא כמו היום, זה יש לך חשמל, נסגר. פעם היה קונה BMW, פונטיאק, גג פתוח. עכשיו תראה, אתה נוסע עם ילד באוטו, זוכר? פעם היה גג זהו, היה גג פתוח. היה את איך זה נקרא, היה איזה אוטו אחד, היה גג פתוח. גג פתוח, זהו, זה גג פתוח, זה קריש. פולשר, לא משנה. כן. אבל תדע לך, אני זוכר, היה לי חבר עם גג פתוח. שלומי דרייבינג, כפר עליו. אני אוהב אותו, תצאנו בחדרה, שלומי דרייבינג. היה לו מאזדה גג פתוח, אני לא אשכח, שבועיים בשנה אני נוסע עם האוטו. ילד, אתה נוסע איתו באוטו, אתה יש לך, יש לך סוברו, סוברו אברכים. זה הסוברו שאין לו טמבונים. ועם כולפת, והגיר, אתה מכניס לוח ראשון, שני, אתה עדיין בראשון. לא משנה, זה... כן, אתה עושה, בשביל לנסוע קדימה, אתה עושה רוורס, לא משנה. ילד נוסע איתך באוטו ואומר לך, אבא, חיים. תראה, אבא, איזה כיף לנו. מה יש לנו מזל? מה יש לנו מזל? מזגן אין לנו, איזה מדל. אבא, יש לנו אוטו, רואה אוטו סלם. ו... אבא, תסתכל עכשיו, אתה מסתכל, אתה רואה אוטו BMW 328M. סדרה של ה-M. מנוע 5000. אומר לך, ילד, אבא, תראה, גג זה לא סבור, איזה אוטו סבור, לנו יש אוטו סלם, איזה מדל. עכשיו, אתה אומר, איזה לטמבל יש לי, איזה, הלוואי עליי אוטו כזה.
הוא לא טמבל, זה אתה טמבל. הוא צודק, יש לך גג שבור. אתה נוסע באוטו, גשם, חורף, סתיו, אביב, אתה שר שירים של צביקה פיק, אתה יש לך אוטו. זה יש לו גשם, הוא לא יכול לנסוע. זה יש לו חום אימים, אין לו מזגן. לאן יצא המזגן? החוצה, מזיע באוטו. ילד, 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 יודע את האמת של הקדוש ברוך הוא. יודע את האמת. נפלתי, קמתי. נפל, תקום. רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן. אומר רבי נחמן הקדוש. אומר, אפילו נפלתי, על עצמו. אפילו נפלתי בעבירה הגרועה ביותר, החמורה ביותר. עבירה שכביכול תשובתה קשה. באותו רגע שנפלתי, איך שסיימתי, אומר רבי נחמן, אני בריאה חדשה, אני חדש, אני טהור, לא רואה בעיניים, אני ממשיך את עבודת השם. אומר, נפלתי עכשיו בעבירה, קחו את העבירה הכי חמורה. נפלתם בה, אומר רבי נחמן, אתם יודעים מה רבי נחמן אומר? למה אני רבי נחמן? כי אחרי שנפלתי ישר קמתי. אחרי שקמתי והתייצבתי, עשיתי תשובה. אבל קודם כל קמתי. הוא נופל, אני קליפה, אני קליפה, אני קליפה, השם לא אוהב אותי. הוא לא רוצה אותי, העבירה שנפלתי זה אני סיכוי, שבע יפול צדיק וקם, אני כבר 7,000 פעם קמתי. אומר, אומר, הקודש קודשים, נאמלין אומר, שבע יפול צדיק וקם. אומר, כל העולם חושב, איך הוא כותב, איך הוא כותב, הוא אומר, שבע יפול צדיק וקם, אומר, כל העולם איך הוא חושב, איך העולם חושב? העולם חושב לא נכון. העולם חושב, צדיק, הוא נופל פעם, אבל הוא נופל והוא קם. לא, אומר הקודש קודשים צדיק, אם הוא לא נופל הוא לא צדיק, רק בזכות שהוא נופל הוא צדיק, כי הצדקות לא נמדדת בנפילה, הצדקות נמדדת בקימה. אדם יושב שבעה עצוב, אחרי השבעה מה ישר הוא עושה? הוא קם. תראה איך הוא ימשיך לשבת, אומרת הגמרא, כל חייו יהיה באבלות. אדם יושב שבעה, אם ימשיך, אם תראה איך היה שבעה לשבת זמן, כמה שאתה רוצה שב. אנשים לא היו קמים. התורה מחייבת אותך, קום אחרי שבוע. קום. כי אם לא תקום, אתה תהיה בשבעה כל החיים. שבעה שלך תימשך עד 70 שנה. קום. נכון, נפלת בעבירה קשה. עבירה לא קלה. אבל קום. אפילו אתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי. שומר בית המדרש, שומר לי, אתה לא נכנס, הלל. קום. קום. ממה אתה נופל? אומר הבית אהרון, כותב רבי אהרון הגדול מקרלין. דעו וראו אחי וראיו ידידיי. שמה. שפעם צדיקים היו צדיקים ועמלו להשיג את צדקותם, מה שפעם צדיקים עמלו להשיג את צדקותם, אומר היום בשעה אחת אפשר להשיג. בזה שאדם נפל בעבירה וקם ואומר, אבא, אני בריאה חדשה. זה אתה צדיק. הלל, אתה לא נכנס, אתה לא נכנס. אין כסף, אתה לא בא. אבל כל החיים שילמתי. תכניש אותי. אני לא מתווכח אפילו. אתה רוצה להפיל אותי, לבחון אותי, שאני אתווכח איתך? מה פתאום? אני מטפס, אני עולה לערובה. אני על שיעור תורה לא מוותר. אני על שיעור תורה לא מוכן לוותר. אתה רוצה לוותר על שיעור תורה? זה יותר ייפגע. אם אני אוותר על זה, זה יותר ייפגע ממה שאמרת, אל תכנס. זה כמו חבורת גנבים עכשיו אומרת לילד קטן, בוא רגע, בוא שנייה. כנס למכולת, תגנוב כמה סוכריות שאתה רוצה, קבל מטבע של זהב. הוא אומר, וואי, מטבע של זהב, אני יכול לקנות חנות שלמה. אומר, אל תדאג, אל תדאג, רק תיקח את הסוכריות, תביא, קח מטבע. הוא נכנס, גונף סוכריות. אנחנו מוכר בכפר, אומר, די, מספיק. מספיק. מספר את זה הרב מטול, אומר, די, די, מספיק. לוקח, רואה את הגניבה, מתחיל לרדוף אחרי הילד, בורח, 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 בורח! שעה! אחרי שעה לא תפס אותו. חזר לחנות מיואש, לא רק שהוא מיואש. הלכה החנות. נגמר. כל הגנבים לקחו לו את כל החנות. כל התרגיל של הילד היה שיברח לו, זה גדול. זה ילד הזקן הבין. אמר, טוב, שתי סוכריות, הוא לקח לי.
אם אני הולך הביתה, אני מוותר על חנות שלמה. אני לא מוותר, אני עולה למעלה. לא, אז מה? אז נפלתי. נפלתי בשתיים. אבל אני לא איפול ב-200,000. זה תורה. אני לא מוותר על התורה. לכן אומרת הגמרא חודש. למה נקרא חודש? בלשון חדש. ואם תעשה חדש בגימטריה, תקבל 300 ו... כמה זה חדש בגימטריה? כמה? 312. ואומר הקודשא בריך הוא, מה שחשוב אצל יהודי זה התחדשות. תתחדש. תתחדש. תתחדש בתורה. למה? כי אם תיקח את המילה חדש, זה 312. ואם תיקח בשנה כמה ראשי חודשים יש, כמה יש? אבירן, אתה כל ראש חודש כפרה עליך, זה. ואת תלית על כולן הזה. כמה ראשי חודשים בשנה? 12. שם השם, י' כ' ו' כ', כמה זה בגימטריה? 26 כפול 12, כמה זה? 312. הקדוש ברוך הוא, כל ראש חודש, אני חידוש. אומר, ככה אתה לא ראש חודש, ככה כל יום, כל שעה. כל שעה היא שעה חדשה. כל יום, יום חדש. האדם הולך לחנות, קונה בגד חדש. איך הוא מרגיש? פרחה, לקוסט, פרחה. היום אמרו לי, יש כבר שמות חדשים, אני ענתיק, אני לפני 12 שנה, אני... היום אמרו לי, יש איזה שמות של איזה בגד, 2,500 שקל חולצה. איך הוא מרגיש, אה? איך הקדוש ברוך הוא בגד שקלה. בגד שנמאס. אדם מתלהב. ושיעור תורה חדש? כל חדש אתה רוצה. אדם קונה חדש, מבסוט. כיפה חדשה, מבסוט. כל דבר גשמי מבסוט. אומר, דה לך, אם הלכת על שיעור תורה ושמעת חידוש אחד, הנשמה שלך מבסוטית 1,000 פעמים יותר מכל בגד. בגד יישאר כאן, יקרה, ילך לכביסה, ילך, יזרק, יתקלקל, נגמר. אבל החידוש ששמעת ילך איתך לנצח. כמה חשוב זה שיעור תורה. כמה חשוב זה לבוא לשיעור תורה שחר. כמה חשוב זה עוד שיעור. עוד שיעור, להגיד, אני את הכסף שאתה שם על השם. אני את הכסף שאתה שם על הקדוש ברוך הוא. אני חצי לזה, חצי, תראה, הידה לזקן. כמה יש ללמוד? אדם יבוא לשם ויגיד, מה, אני הייתי... שמע, לא היה לי. לא היה לך? לא היה לך? למה לא היה לך? למה לא עשת חסד? היה לך שכן, חולצה קרועה, ראית? למה לא קנית לו חולצה חדשה 100 שקל? לא היה לי, אבא, לא היה לך? חולצה ב-400 היה לך? לא יכולתי לראות חולצה ב-200, ועוד מה שנשאר 200 זה 100-100 לשני אנשים שאין להם חולצה. לא, אבא, שמע, הייתי רציתי לבוא לשיעור תורה, רציתי לבוא לשיעור תורה, אבל היה לי משחק של ביתר. וביתר מה הביא לך? יש לך, זה חלק לעולם הבא? יש כזה פסוק, אם לא הייתי בטדי, לא יצאתי ידי חובה. כל מי שלא היה בטדי, חייב מיטה. לא ראיתי פסוק כזה. אבירן, יש פסוק כזה, אבירן? לא ראיתי פסוק כזה. אם פספסת את הפנדל, כף הקלע. נדמה לזקן לא ויתר. והוא לא היה... הוא היה אני. אני ברמה שאני אין לי, ואני נותן. איך אמר לי? יש פה כמה אנשים שאמרו לי, זה לא אחד. השם מדי לא אחד. לא יכול לנקוב, כי יש פה איזה, אם אני עכשיו סופר אותם, יש פה איזה 5-6 שאמרו לי את המשפט הזה. יש לי, אין לי, אני נותן. בזכות שאני נותן, השם ייתן לי. היו לי ימים שלא היה לי. היו לי ימים שהיה לי. אבל אני יודע, אם אני נותן, יהיה לי. למה אתה נותן? לתורה. כולם רוצים להוריד את התורה שלנו. כולם רוצים לפרק את התורה שלנו. כולם רוצים לרמוס את התורה שלנו. תראו את המקום הזה. נבנה מכלום. לא רצו שתהיה פה תורה. מה? לא רצו שיהיה פה דרשנים. לא רצו שיהיה פה רבנים. לא רצו שיכנסו לפה אברכים. לא רצו שתדרך פה רגל של ריח, ניחוח אישה להשם. לא רצו פה ריח של תורה. ריח, ריח של תורה לא רצו פה. ותראו איך המקום הזה נבנה. יביע אומר. תראה את המקום הזה. אפס מקום פנוי. בן פורת יוסף. כל אחד ואחד פה הילה לזקן.
כל אחד ואחד שמגיע, תומך במקום, עושה למען, הזמין את השיעור תורה, תראו שאתה בך שמולד, אין כיסא אחד פנו. כל אחד פה זה ילד הזקן. יש לי בחור אצלנו מהמרכז, מפתח תקווה, נתן רכב לאיזה בחורה שחזרה בתשובה. למה? שמע מהצד שהיא בוכה, שאבא שלה לא נותן לה את הרכב להגיע לשיעורי תורה, והיא רוצה להגיע לשיעורי תורה. היא רוצה להגיע לכל שיעור תורה. שיעור תורה שהיא לא ראה אותו בחי, היא בוכה על זה בבית, היא מתה. אם לא חי, היא מתה. אני אומר לה, אבל יש שידור חוזר, אנחנו רוב השיעורים שלי מצולמים, רוב השיעורים. לא, ואם זה לא היה מצולם ופספסתי, אף שיעור דומה לשיעור הקודם. ואם זה זה, ואם זה, ולמה בי חוצה באותו? שמע את זה, אמר לי, הרב רונן, יש לי במגרש מכוניות, יש לי איזה רכב, מה אני ארוויח עליו? 6-7? מה איזה? תן לו אותו מתנה. היום היא תלמידת מדרשייה. לומד במדרשייה, היא באה לשיעורים שלו, לא מרימה את העיניים. היא רואה אותי, הולכת צד שני. למה? באה לשיעורי, איך באה? הוא אומר, מה אני? יכולתי לשים 7,000 פה, 7 שם, תן 7,000 לתורה. בזכותו יש ילדה שתקים בית בישראל. קשה. זאתי? זה שלו. ערך לתורה. אדם שבא לפה היום זה בגדר הלל הזקן. ואם יש לו קשיים כלכליים, זה הלל הזקן. ואם הוא גם שם שקל לדלק ממה איפה שאין לו, הלל הזקן. ראוי שיחיילו שבת על אחד כזה. שמיה ואבטליון, זה תקופת הזוגות. זה המקווה הכי קר במדינה, בכל העולם, זה המקווה הכי קר. אולי הבעל שם טוב פה יותר קר ממנו. הבעל שם טוב, אתה נכנס לשם, אתה מאיר את כל אוקראינה. איזה צרחות. אני מהצרחות שנכנסתי לטבול בבעל שם טוב, לא נכנסתי לבעל שם טוב. מהצרחות נבלתי. לשתות כוס מים מהבעל שם טוב, אתה הלשון שלך קרח. תראה, אנשים נכנסים. פעם מדבר על זה בעזרת השם, מספר קדוש, גם נביא את רבי אהרון רד, ככה נביא כמה ספרים קדושים, כמה זה מעלת המקווה. וככל שהמקווה יותר קר, המעלה של זה יותר גדולה. ודאי שגם מקווה חם, ודאי שגם יטבול בשלולית של גשם טוב. אבל מקווה, מעיין, שזה דרגה גבוהה, מה זה מים? מים אותיות, מעיין, ים, מקווה. והדרגה הכי גבוהה של המקוואות זה מעיינות. ואם יש לך מים, מעיין, כמו בארי הקדוש, שהמים יוצאים מן ההר, ובשמואל, בהרבה מקומות, שמואל הנביא, ואם ככל שהמים יותר קרים, אומר רבי אהרון רטה, כך התיקון של האדם גדול יותר. וכל מי שמסגף את גופו ומענה את גופו, עתיד שגופו מהתענות יעשה הנאה. האנשים שהכי הרבה נהנו בחיים מהגוף, זה אנשים שיהנו את הגוף. אני חושב, אני יענה את הגוף, אם אי, אני יענה. לא, אתה בסוף תתענה ממנו. הגוף בסוף יבגוד בך. ואני מכיר אנשים קדושים שיהנו את הגוף, שמר על הברית, בסוף הוא נהנה מהברית. שמר על העיניים, בסוף הוא נהנה מה שהוא רואה. גבר שאומר לעצמו, אני בעיניים, אני לא מסתכל לחוצה, הוא נהנה מאשתו עד 120. אבל שהוא מסתכל על כל מה שזז, אשתו בקושי זזה לו. ויש לו אישה יפה, דוגמנית, מלכת היופי שלי. הוא לא יענה מנה, למה? כי הוא ראה על זה, אין מה לעשות. כל מי שמסגף את עבריו ומענה עבריו, יהנו עבריו. אישה שרוצה להנות ממה שיש בה, שתשמור ותענה את מה שיש לה. אדם שרוצה ליהנות מדיבור, שישתוק. כל דבר. רוצה ליהנות ממראות עיניים? תענה את העיניים. כבר ראינו כבר אנשים בגמרא הקדושה שדחפו מסמרים חמים לעין. למה? כדי שתראה בעין רפואית, עין בריאה, עין טובה, כל החיים. שם מסמרים בעיניים. מהלך רפאל יורד, מרפא לו את העיניים, מבטחה. מעתה ועד עולם אתה תראה רק טוב בעיניים. אם היית מוכן לענות אותם, אתה תראה טוב.
יש לזה הרבה ראיות, אבל לא השיעור שלנו. כל המעלה שלנו, כל המעלה, כל המעלה. בשור נפש על השם. בשור נפש על התורה. בשור נפש על התורה. תשקיע בתורה. שכל המשקיע בתורה, משקיע בקודשה בריחו. אתה משקיע בתורה, אתה משקיע בהשם יתברך. יש משקיע בשם, יש השקעה יותר טובה? אין השקעה יותר טובה. כל החיים זה להניע. איך אמר לי בן אדם, אני אגיע אליך, רק שהאוטו יניע לי. תניע. כן, אני מבין אותך. אני מבין אותך, קשה לך לצאת מהבית. קשה לך לצאת מהבית. תזכור אחי היקר, צא מהבית, כפרה עליך אוויר, אני תזכור את זה כל החיים, כל אחד פה. קשה לך לצאת מהבית, אין לך, יש לך רמה. לא בא לך היום, לא טוב לך היום, לא מסתדר לך היום, לא יושב לך היום. זכור, זה היום שהשיעור הזה יהיה השיעור הכי טוב לך. זה השיעור הזה בול בשבילך, ולא בא לך היום. ואתה יש לך ניסיונות, וקשה, וזה לא בא לי, ואין לי חשק, ואני עייף, ואני מפהק, ואשתי, והילדים, ועל מין... צא, למה? תבוא, תתאמץ. תדע לך, אתה נכנס לשיעור, דקה, שתיים, יעניין לך, אתה פתאום, וואי, זה בול עליי, וואי, טוב שבאתי, יא, איזה מזל שהגעתי, יא, איזה... רוצה להפין? קום. יהיה לך בי. אל תכנס, הלל, אל תכנס, הלל צא. אני אצא? מה פתאום? אני אתאפס לערובה, אני אשים את האוזן, אני אשמע תורה. יום בלי תורה זה לא חיים. כלום, היית יותר עני מהלל, אתה היית, מי אתה בכלל? מי אתה? איזה מה אתה? כלום אתה, שום דבר אתה, אתה שום דבר, אתה כלום מכלום, אתה כלום. בוא תראה הלל מעבר. לא שמר, אין לו לירה לבנה ליום שחור. כפירה. אדם שאומר, אני שומר למחר ליום שחור, דע לך, יבוא לך יום השחור הזה. אומר רבי נחמן, מוציא פעולת מחשבה למעשה. אני שומר לירה לבנה ליום שחור. תבוא יום שחור, אל תדאג. יבוא יום השחור. זה הילל. ככה היה הילל. אף אחד לא יוריד אותי. אין קטע של, הוא לא הכניס אותי, הוא לא קרא לי, אני לא זה, לא, מה פתאום, מה פתאום. אני, לא תזיז אותי מהתורה. ולכן אומרת התורה, מתחילה התורה באות בית. אף פעם אל תסתכל אחורה, סגור. אל תסתכל עכשיו למעלה, זה לא הזמן. אל תסתכל למטה, אוי ואבוי, תסתכל קדימה. אחרי שתסתכל קדימה ותצא, עכשיו זה הזמן להסתכל למעלה. אין מה להסתכל למטה. בית. קדימה. לכן אומר נעמי למלך, אומר. אומר נעמי למלך, הבא לשיעור תורה, הבא לשמוע דברי תורה, אין דבק להשם גדול ממנו. אתה רוצה להדביק היום, נגר, רוצה לעשות שולחן, צריך להדביק כמה פלטות של עצים. הוא מדביק ואז הוא משייף. כל דבר היום צריך להדביק. אתה רוצה לזה? דבק. אתה רוצה לשים דבק. אתה רוצה דבק. למה? אתה רוצה לקחת שתי דברים, חבר ביניהם. אתה רוצה להתחבר לשמחה, אתה רוצה להתחבר לקדושה, אתה רוצה להתחבר להקים שכינתה מאפרה, אתה רוצה להתחבר למשל בעולם, הוא אומר, נועם למלך, תבוא לשיעור תורה. למה? זה ידביק אותך להשם. לא בא לי, אולי שמעתי. תבוא. זה ידביק אותך. לכן, דעו לכם, ממשיך הנועם אל המלך, וככה אמר הנועם, ככה לסיום. ככה אמר הנועם אל המלך לבנו, אמר לו, הודע לך, שכל מי שמזמין שיעור תורה, כל מי שמכין שיעור תורה, כל מי שמארגן שיעור תורה, אומר הנועם אל המלך, וכל מקום שנקראת לתורה, מה זה נקראת? קראו לך, בוא יש שיעור. אומר הנועם אל המלך, דע לך, שאין קדוש ממנו. זה שקרא לך, זה שארגן, זה שלקח אותך. וזה ההפך ממה? יש חטא הכי גדול בתורה. מה החטא?
מכשיל הרבים, מחטיא את הרבים. יש שבע שמות ליצר הרע. כך אומר הבן איש חי. שבע שמות. דוד קרא לו תמה, ונלמד את זה גם בעזרת השם. הכי גרוע מכולם, אומר רבנו, רבנו הבן איש חי, אומר הכי גרוע מכולם איזה שם? מכשול. למה? המכשיל בני אדם. אתה מכשיל מישהו? אתה השטן חי בך. אז מה, אנחנו יודעים, כל התורה זה הפכים. חי, מת, שחור, לבן, למעלה, למטה, בטן, גב, ימין, שמאל. הפוך ממחתי הרבי, מה זה? אם זה הכי גרוע, מה הכי טוב? בוא, תבוא, בוא לשיעור. בוא, מארגנים שיעור, בוא. ככה אומר אדם מלמלך. לא אני. הלל זה חייל. מחייל אל חייל. ראית פעם צבא של סין? מיליון סינים. שמאל, ימין, שמאל, ימין, עצור, שקף, כן, צ'ק, טק, ראית? הנה, החיילים פה. עכשיו לא בא לך לקום בבוקר. לא, אין לך חשק. בייסו אותך בלילה. יש שאלה שאתה תקום? אתה תקום, מה זה תקום? עכשיו אתה צריך לצאת לאיזה קרב. יש לך בחירה? אין לך בחירה. אמרים לך, עכשיו אתה לא יוצא. אתה יוצא או לא? אתה יוצא. עכשיו אומרים לך, אתה אומר לו, בא לי לקום היום בשמונה. שש, אתה לא רגלה. חייל, חייל בצבא. אתה עכשיו המפקד שלך בשר ודם, אמר לך, שעה זה שעה. צא זה צא, שב זה שב, פול זה פול, קום זה קום. אומר, זה היה הלל. אין לי חשק, אין לי כסף, לא נותנים לי, מדירים אותי. אני חייל בצבא השם. אז אין לי חשק. ואני חייב. למה? כי יצר הרע רוצה לקחת את האוויר של האדם. נפשו של האדם בתורתו. ואיך תהיה הנפש של מה אם לא בתורתו? רוצה נפש בריאה תורה. עוד שיעור, עוד שיעור, עוד שיעור. איך הוצאו אחרי השיעור הזה? תגיד עצמכם היום, לוקח על עצמי דבר אחד. יש לי, אין לי, קל לי, קשה לי, יכול לי, לא יכול לי. אני הולך לשיעור תורה, אני מזמין שיעור תורה, אני מארגן שיעור תורה, נוסע לשיעור תורה, אני בא לשיעור תורה, הנה גם ניל פה במרמלה, אנשים פה באים בית שמש, ירושלים, מבשרת, השתבח שמו, אולי עוד מקומות שאני לא... לכן אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, לב טהור ברע לי אלוהים, ורוח נכון, נכון? לב, תהילים נון א', פסוק י' ב'. לב טהור ברע לי אלוקים, ורוח נכון, חדש בקרבי. אומר, תראה מה אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אבא, לב טהור ברע לי, ורוח נכון חדש לי. מה זה רוח נכון? אבא, תן לי חידוש, תן לי להתחדש. שהחדש הוא הכי כיף. ואין יותר כיף מחדש, שהחדש הוא שיעור תורה. זה מה שרוצה דוד מלך. אבא, תן לי לב טהור ורוח נכון. מה זה רוח? רוחניות. רוח נכון חדש בקרבי. שלח אותי לאיזה רוחניות, לאיזה שיעור. שאני החדש. אתה תשאל את עצמך, איך אומר שם המרשה? אומר, כל תהילים של דוד המלך, לא אלא בפסוק בנון א', פרק נון א', פסוק י' ב', לב טהור ברע לי אלוקים, רוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך, ורוח קודשך, אל תיקח ממני. אל תיקח ממני את הרוח שלך של הקודש. קדש, אורחץ, קרפס, יחץ. מה זה קדש? תתקדש אחרי הנפילה. ישר תתקדש. אורחץ, אחרי זה תתאר. קרפס? קרפס בגימטריה? אתם יודעים כמה זה? גימטריה שס. לך תלמד תורה. תתקדש, תתאר, פתח תלמוד. אין לי, זה לא תשובה. לא יכול, אין דבר כזה. אין לי כוחות, שטויות. אם הייתי קורא לך עכשיו לבוא לאיזה משהו של סטרה אחרא, יש לך כוח גדול.
אין לי זמן, זמן להכל יש לך. תורה. ותאר לי בנו לעובדך באמת, ותאר לי בנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, שיתר הקדוש ברוך הוא את ליבנו לעובדו באמת, אמן באמת. קהל קדוש, הר גילו, איזה כיף היה לי פה. וחלק אחד קטן מהגמרא המדהימה הזו. החלק הזה דיברנו רק על העני. על העני שבינינו. על העניות שבמוח, הדלות שיש לנו, שאנחנו חושבים, אין לי זמן, אני עני בזמן, אני עני בכסף. אני עני בממון, אני בד... יש לי תרדות, אני תשאל, ההוא יש לו שתי בתי עסק, הוא מרגיש, רמי לוי. רמי, חכה, גם על רמי לוי נגיע. עזרת השם, פרק הבא בעזרת השם, זה לאלעזר בן חרסום. מי היה? אומרת הגמרא, 1,000 עיירות, וכנגד 1,000 עיירות, 1,000 ספינות. 1,000 עיירות, זה לא תגיד, עיר אחת, 1,000 עיירות. וכנגדם 1,000 ספינות. ומה הוא עשה? רק תורה. תן לי רק תורה. איזה גמרא. אבל זה שלב הבא. התחזקנו קצת? כן? זכיתם, אתם אברכים. זכיתם, בני תורה, ללמוד. תראה את המדינה, תראה את העולם מה הפך להיות. בזמן שאתם שחור לבן, כולם עם צבעוני. איך פעם מישהו אמר לי, לא רוצה אותו שחור לבן. בסוף קיבל אותו, יצא מהארון. שתי צבעים אין בדגל, לא שחור ולא לבן. מה לעשות? בסדר. שתבוא עכשיו. לקום, לקום. לא משנה מה קרה, אני לא מבטר. לא לרב הזה, לא לרב הזה. אני אחשמד שום תורה, אני אחשמד שום תורה. מה, אני מודיע, אני מתוודא. מה, אני... יש ימים, אני חשק לקרוא, אני חשק ללמוד, מה אני מודן, בן אדם. מדיק שיעור, מדיק שיעור, שומע, פותח את הטלפון, מתחיל לכתוב את מה שאני שומע. מה אתה חושב? אז אם אני לא קראתי, אני לא אשמע? אין דבר כזה. אתה יודע כמה פעמים אני לא יכול לקרוא, אין חשק ללמוד, כל אחד והיום שלו, כל אחד והזה שלו, לא מוותר לעצמי, מה אני עושה? מדיק שיעור, שומע. שומע, וואי איזה יופי, כותב לי אותו, וואי איזה יופי, כותב אותו. מה זה, מה זה זה? רבותינו, מה זה? למדו אחד מהשני, מה זה זה? אבל מה העיקר תלמד? למה? זה יחיה אותך. אתה קונה אותו חדש, נכנס, ניילונים, מבסוט. איך אותו, אחרי שבועיים הוא כבר אומר, תראה הוא, איזה חדש ההוא הביא, יאללה. בהתחלה הניילון הוא לא מוריד אותו אווירה, לא נוגע בניילונים. הקרטוני, איזה, הכל, שטבח, שמו, השטיחים. לא עוברים שבועיים, האוטו, כל האוטו במבה וביסלי. זהו, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אם אתה בא לשיעור תורה, כל שיעור תורה זה חדש. למה? חידוש. חדש. אבא, תחדש אותי. תאיר לי את הנשמה. אומר, אני רוצה להעיר לך. אומר, אני רוצה להעיר לך. אני רוצה להעיר לך. אבל בוא תתחדש בחידושים. חדש בחידושים, נהיה לך את הנשמה. אתה חושב אם תביא בחורה חדשה, יהיה לך הנשמה מוערת? את הנשמה רקובה, מסכן. לא. התחדש. זה השיעור שלנו. היום למדנו מהצד של הלל. אין לאף אחד פה, אף אחד אין לו פה איזשהו פתחון פה להגיד, היה לי, לא היה לי. קושי, לא יכול, אין, תבוא. אין אדם, שלדון אדלסון. כבר שלד, שלדון. וביום מיטתו, לא לקח איתו, לא את ממונו, לא מטוסיו, לא יועציו, לא כסף ולא זהב ולא בניינים.
אלא תורה, מצוות ומעשים טובים, אם היה לו. לא מלווה, המשנה אומרת, לא מלווים את האדם. כלום, לא, שום דבר לא מלווה אותך. רק השם טוב שלך. תורה, מצוות המעשים טובים שלך. אין שלדון. המיליארדר, אין שלדון. שלד. מניין לא היה לו בלוויה. מניין. אני הייתי בלוויה של הרב עובדיה. חניתי את האוטו למטה, רגע לפני שיוצאים יוצאים מהמנהרה, ואז לוקחים ימינה לכיוון סנדריה. המנהרה, אפשר גשרים חדשים, כל הגבעים האלה, שאתה רואה את זה, אתה רואה מפלצות, כאלה, אתה אומר, בנו אותם. לא אשכח את זה. חנינו, עלינו את כל העלייה ברגל, הכל היה סגור. אנחנו התגענו ראשונים, הגענו באחד וחצי, שתיים. עלינו עד למעלה, אי אפשר היה להגיע לאיפה שהיה הספדים, היה הספדים מקום אחר, ואז ליוו את הרכב והצנדריה, אי אפשר היה, ישבנו בחוץ, שם. אתה רואה? כמעט מיליון איש. בבן אדם שכל חייו היה רק תורה. והתורה אדם שכל החיים עסק ברק ממון, מניין לא היה לו. יש יותר עובדה מזה? יש יותר, אני מה? תגידו, אתה קיצוני, כפייה דתית, עובדה! שלדון אין מניין? הרב עובדיה, 100,000 מניינים. כן, כתוב טוב שם, שמן טוב. שם ברך את כולנו, מזמיני השיעור, מארגני השיעור. את כולכם, כל הברכות. איפה, כתבת לי צדיק? איפה זה? קודם כל, השיעור הזה הוא כולו להצלחת כל מי שתומך בארגון שלנו. כל מי שידו בארגון הזה, בשיעורי תורה האלה, בקדושה הזו, בשיעורים האלה, במסירות נפש הזו, ויושבים פה אנשים משתבח שמו לנו, משפחת דרלי היקרה, ארי אהוב שלי, הבחור הזה מבית שמש, גם ליאל שמזמין שיעורים, כל אחד ואחד ואחד כאן, שיושב ועמלו בתורה, ולאהוב ליבי אבירן, שהזמין את השיעור היום וסגר אותו פה, שבאמת, באמת, באמת, איזה לב לתורה, איזה לב לתורה, באמת, השתבח שם הולד, באמת, אין הבדל, אין הבדל. לא ארי, לא אורי, לא שחר, לא אף אחד פה. אין הבדל, אצלי, הלב שלי אני אוהב את כולם. איך אומרת הגמרא, לב יכול להכיל את כולם. אין שם לקחת לי את הפינה שלי, לקחת את המקור, לב יכול לאהוב את כולם. אבל הלב שלי אוהב את האנשים האלה שאוהבים את התורה. ואביר, אני מודה לך שהזמנת את השיעור והרגנת את השיעור. ושזה פעם שנייה שאנחנו פה, והשתבח שם הולד, תראה. קורונה, לא קורונה. השתבח שמו לעד. איזה כיף, שבת אחים גם יחד. בעוד נושא, בעוד איזה חיזוק. אני מודה לכולכם על, על כל מה שאתם עושים למען הקדוש ברוך הוא. שמברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. את כל אחד ואחד כאן. שבעזרת השם, תמיד חלקנו יהיה בתורת השם. תמיד שנהיה חלק מהשתבח שמו לעד. שנהיה מאוהבי התורה. הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו לרפואה וחיים. ושהשיעור הזה יהיה גם לרפואה את לאה בת רחל, דגנית בת שולמית ורפאל בן מרים. שהמקום הזה יעלה מעלה מעלה. ושניפגש פה יותר. ובשמחות, ובבשורות טובות, במקומות טובים, מעשים טובים. בעיקר בעיקר בתורה מצוות ומעשים טובים. שהשיעור הזה בעזרת השם יהיה לרפואת כל חולי עמו ישראל. להצלחת כל הקהל בתוך שער ישראל. שבעזרת השם נמשיך את הגמרא הזו בעוד מקומות, ובעזרת השם נמשיך להגדיל תורה ולהאדירה, אמן ואמן. השיעור הזה הוא גם לעילוי נשמת דוד רפאל בן ג'יזל, שנפטר לפני שבוע. בנימין בן צילה לצלחה, אמן ואמן. כל הקהל הקדוש, כל הקהל הקדוש שהזכרתי, שחר אהוב שלי, אביר הנאהוב שלי, אורי, ארי כפר עליך, ילדים שלי, כל אחד ואחד פה, גם ליאל, הבחור, מה השם שלך מבית שמש? דניאל, כל אחד ואחד פה, משמות שאני לא מכיר מחילה, חבר'ה שאני רואה אותם כמה פעמים בשיעורים, וכאלה פעם ראשונה, שם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, ירושלים, סביבה, בכל מקום ומקום, בכל אתר ואתר, המספר הוא 052-977-1010.
33, או שהצלם שלנו פה, אילן, אפשר לפנות אליו בסוף השיעור, או ב-054 שלו, 55-66-028. קהל קדוש, איזה כיף היה לי פה. התחזקנו? כן, התחזקנו. ברוכים תהיו קהל קדוש. מי שרוצה USB של כל השיעורים עם כל החצי שנה של הקורונה, תכף אילן, לכו לאילן, והוא... בעזרת השם, קהל קדוש, תודה רבה על הכל, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.